ערב טוב עם ישראל היקר, מירושלים בירתנו הנצחית והשלמה, כאן מאולפני ערוץ 20, איך לא בירושלים? הכי טוב ירושלים, ירושלים הוא ראש של עולם. עכשיו יצאנו מ-י"ז בתמוז, אתמול שידרנו מהכותל, עכשיו אנחנו ליד, 5 דקות מהכותל כאן באולפנים שלנו. כרגיל עם האולפן הפתוח, תוכנית של סוף השבוע, עם סוף לשבוע, אבל אולי התחלה חדשה עם תוכנית כלכלית. כזאת או אחרת אנחנו ניגע בעניינים האלה, ואני חושב שאין יותר טוב מאשר לפתוח עם חבר הכנסת ניר ברקת בעניינים האלה. כן, טוב. תשמע, מה, לקחו ממך את התור? ישבת פה לפני חודש וחצי אצלי, משהו כזה, ומה שראיתי היום זה בערך מה ששמעתי פה חלק ניכר מהדברים, בוא נאמר כך. קודם כל אני שמח שראש הממשלה נכנס לתמונה, ואני רוצה לברך אותו ואת השר כץ, שהציגו תוכנית רחבה יותר, מקיפה יותר, גדולה יותר, שמתבססת על העקרונות שדיברנו עליהן כבר הרבה זמן, של סיוע ישיר לחשבונות הבנקים, של העצמאים, השכירים והעסקים. אני חייב לומר, אני לא מספיק רואה את כל הפרמטרים, ולכן צריך לראות שבפרטים של התוכנית זה נותן מענה ומציל עסקים. אני גם שמח שהשר כץ לקח על עצמו אחריות לוודא שזה יקרה, כי ראינו בעבר שהמבחן הביצוע, שם יש כשל גדול. זאת השאלה באמת אם התוכנית שמענו, והאם השאלה אם גם ראינו, האם נראה. אז זהו, אז צריך להסתכל קודם כל על הפרמטרים של התוכנית, ולאחר מכל לראות שהיא מתבצעת, בלי תלות, להכניס ישר מקדמות לחשבונות הבנקים של העסקים, ולראות שזה אכן מציל אותם. לראות שהם קבעו את הקריטריונים ככה, שהפצועים קשה מקבלים כסף משמעותי, ומקומות העבודה נשמרים. מה ההגדרה שלך של פצועים קשה, פצועים בינוני, קל? אני הגדרתי, אפשר לשחק עם הפרמטרים, אבל אני הגדרתי שמי שהמחזור העסקי שלו, עסק, שהמחזור העסקי, ירד יותר מ-50%, פצוע קשה. צריך לתת לו חצי מההפסד. שהמדד הוא לשנה שעברה. בהשוואה, נכון, מסתכלים, הדוחות מה, משווים לשנה קודמת. עשינו את זה בירושלים בהצלחה גדולה, בסוף שנת 2014 שלנו משבר ביטחוני. בדקנו, כל מי שהיה לו ירידה במחזור מעל 25%, קיבל סיוע. ומה שקרה לעסקים, הם תפסו ביטחון, הם הבינו שהמדינה איתם. ויצאנו מהמשבר הזה בשבון גדול. אם לא היינו משקיעים, היו קורסים לנו עסקים, ואף אחד לא היה מוכן להשקיע קדימה. כלומר, ההשקעה והסיוע לעסקים זה לשמר מקומות עבודה ולצאת בשבוע יותר גדול מיד אחרי. אז זה עוד לפנינו. אני רוצה לראות שהפרמטרים הם נכונים, אבל על פניו אני שמח שהכיוון הוא לכיוון נכון. הסיוע הישיר זה הפתרון בעצם? חד משמעית, נכון לעכשיו, התחשבנות אחרי זה. עכשיו, סיוע ישיר, מקדמות, לעשות הערכה, אפשר לעשות הערכה של שמינית מחזור ופשוט לתת מקדמות, ואחרי זה להתחשבן עם העסקים, זה הדבר הנכון ביותר לעשות. ואני שומע אבל כל הזמן טענות כאלה של יש כסף, אין כסף, ביטוח לאומי עוד מעט לא יהיה לו, שזה נשמע פוליטיקה, תמיד ביטוח לאומי זה נשמע כזה פוליטי. לישראל יש כסף, מצבה הכלכלי של ישראל מאפשר לה, בוא נגיד, לשרוד קורונה עוד חצי שנה, עוד שנה. התשובה היא הרבה יותר טוב מכל מדינה אחרת בעולם, כי בזכות המשמעת הפיסקלית של ראש הממשלה והממשלה, הממשלות הקודמות בראשותו, החוב תוצר, החוב של המדינה יחסית ל תוצר הלאומי הגולמי, הוא רק 60%. בארצות הברית התחלנו את המשבר עם 102%, באירופה בממוצע 70%. כלומר, המדינה יכולה להלוות יותר כסף, להשקיע אותו, להיכנס לגרעון, וזה בסדר. בלי שום בעיה אפשר לקחת עוד כמה אחוזי תוצר לאומי גולמי, ולהזרים אותו ישירות לעסקים. למקום הנכון, הפצועים קשה צריכים לקבל יותר, הפצועים בינוני צריכים לקבל בינוני, ואתה, אם אתה פצוע קל, לצערנו הרב, אני מספיק כסף למדינה. אני פצוע קל לפי החיוך. בסדר, טוב, אז אני פצוע קל. בשביל המדינה אני מוכן להיות פצוע. בשביל הערבות ההדדית אנחנו צריכים... כן, אנחנו כולנו עם פצע מסוים, כי צריך גם להסתכל על אחרים ולהרגיש את הכאב שלהם ולהיות שותף לפצע הזה. קובי לוי שואל, תשאל את ניר, ואת גם מקבל פה פרגון תמיד, אני חייב לומר, מבקש לשאול מה קורה עם עצמאים שסגרו את העסק בגלל הקורונה, מי מפצה אותם? זה חלק מהעניין הזה, נכון? החבילות זה גם, או שזה צריך לבחון כל אחד בפני עצמו. בכל שנה נסגרים בישראל כ-40 פלוס אלף עסקים, ונפתחים 50 אלף חדשים. השנה יפתחו חצי, ובסכנת סגירה 120 אלף עסקים. אז לצערנו הרב לא נוכל להציל את כולם, כי גם בשוטף לא כולם מוצלים. אבל היעד של התוכנית שאני הצגתי, ואני מקווה שזה ניתן, יש לנו מענה בתוכנית שהציג ראש הממשלה, כי הוא קיבל את התוכנית, ואני ראיתי שבאמת הם הולכים לכיוון הזה, זה להציל ככל שניתן יותר עסקים. ואם עסק כבר סגר את שעריו, אז אני לא יודע איך אפשר לפצות אותו. המטרה שלנו זה לשמר מקומות עבודה,
לשמר את אותם מקומות עבודה, ולהתעקש ולעזור לעצמאים ולאנשי עסקים, כי בנפשנו הדבר. כי בסוף, ה-850 אלף מובטלים, התוכנית שלי מדברת איך להחזיר 500,000 מהם למקומות עבודה. אם נגרע מקומות עבודה ולא נציל את העסקים שהתוכנית הזאת מתכוונת לעשות, אנחנו בבעיה. כפי שאמרתי קודם, אנחנו צריכים גם הסבה של 100,000 עובדים, ואנחנו צריכים איך לתזמן, איך שיוצאים מהקורונה, כבר לשים רזרבה של 10 מיליארד שקל לעידוד הצריכה הפרטית, וכעוד 20 מיליארד שקל לעידוד השקעות במערכת הציבורית, בשביל לייצר, לצאת בשבון ולייצר כדאיות למעסיקים להעסיק עובדים. אז שלושת הפעולות האלו, ההצלה, קיבלנו לזה רמז טוב היום, אני מקווה שזה נותן מענה, אנחנו עוד נראה את הביצוע והאם זה אכן מספיק. הסבה של 100,000 עובדים ויצירת 150,000 מקומות עבודה חדשים, ביחד 500,000 עובדים שאני רוצה לראות חוזרים. הפוקוס שלי הוא במבחן של כמה אנשים אנחנו צריכים להחזיר. לא כמה זה עולה. כמה אנשים אנחנו צריכים לשמור ולהחזיר. כן. משם ייגזר כמה משאבים אנחנו צריכים לשים בשביל שזה יקרה. אבל אתה יודע, ניר, שהציבור מסתכל על הכל יחד. נכון שנושא הכלכלי זה הנושא הכואב, וכשמגיע לכיס של כל אחד הוא לא מסתכל על דברים אחרים. אתמול היה משבר אמון בין הציבור לבין הליכוד עם כל הנושא של ההצבעה הזאת, ובדיוק על המשבר הזה, שאגב גם אתה לא היית בהצבעה, נכון? הייתי מקוזז באישור מהבוקר עם רוזבוזוב מהצד השני, מהפוזיציה. אני זכותך יכול לומר שאני הזמנתי אותך לרעיון בבוקר, ואמר לי יואב שאתה בכלל לא בגזרה, אז ולא ידוע להצבעה, זה אני יכול לומר לזכותך. הייתי בשמחה מצביע בעד, זה בכלל לא הנושא. אבל החברים שלכם עשו סיבוב על הציבור, וזה מביא את השאלה של ציפי שכותבת גם את הדבר הזה, וגם כותבת, אז מה, אז הליכוד אמר והבטיחו הערב, לא יהיה ביצוע, היא כותבת ככה, אומרת, לא יהיה ביצוע, לא יבצעו, משקרים אותנו. המבחן הוא אכן בביצוע, אם התוכנית היא בכיוון הנכון, היא מדברת, לשמחתי הרבה, פעם ראשונה שאני שומע, וכנראה בזכות הכניסה של ראש הממשלה לנושא, פעם ראשונה אני שומע את המתווה. המתווה הוא בכיוון הנכון. צריך לראות שהפרמטרים הם בכיוון הנכון, ושהביצוע נעשה באופן מיידי. אני מבין את הסקפטיות שלה, היא צודקת. אם מסתכלים אחורה לתקופה האחרונה, הסקפטיות במקום. אבל אני שמעתי את שר האוצר, ואני באמת אעזור ככל שאני יכול, אם שר האוצר ייכנס ויוודא ביצוע, מצבנו יהיה משמעותית יותר טוב. אני רוצה לשאול אותך על המובטלים שנמצאים עכשיו בשוק, והם מתאימים לכל מיני עבודות. איך מסבים אותם? איך מביאים את ה... אז יש לנו תוכנית יפהפייה, שאני בעיקר עובד איתה היום עם המעסיקים, עם ארגוני המעסיקים, עם לאו, עם דובי אמיתי, נשיאות המגזר העסקי. והרציונל שם זה שהמגזר העסקי יגדיר איזה סוגי משרות הוא צריך. נהגים בתחבורה, בבנייה, יש עשרות אלפי אנשים. שיבינו רק הצופים, אנחנו מדברים על אנשים שנמצאים בחוץ, שהפסיקו להם את העבודה, והם מתאימים למשרות שצריכים אותם היום. חד משמעית, אז לפחות 100,000 מהם, אנחנו נציע להם, חבר'ה, במקום להיות מובטלים, ואתם אנשי עבודה, זה אנשים שעליהם משרות ועבודה טובה, בוא, מי שמעוניין בכך, הנה מגוון של נושאים שאפשר להכשיר אתכם. אבל מי עושה את החיבור הזה? עכשיו, הרציונל צריך להיות כזה, שאתה בא למעסיק ואומר לו, אנחנו באים עכשיו למעסיקים, אומרים להם, תראו, תאפיינו, למשל נהג, זה 4 חודשי הכשרה, 12,500 שקל עולה להכשיר אותו, ולתת לו שכר של 4 חודשים. המדינה צריכה לממן הכל, ובתנאי שהמכשיר, שהמעסיק, אומר לו שמהיום הראשון אתה עובד אצלי, וכשאתה גומר את ההכשרה אתה כבר עובד אצלי. כלומר, לתת ודאות לאנשים שנכנסים להכשרות, כבר כהכשרה מפעלית או ענפית, והמעסיק מקבל את עסקת חייו. אם הדבר הזה עולה למדינה במקום אבטלה לתת לו שכר פלוס הכשרה, אנחנו, הציבור, מרוויח מזה פעמיים. קודם כל יש לנו פחות מובטלים, ויש לנו יותר אנשים שנכנסים לתפקידים שיש להם ביקוש אמיתי. אז את התהליך הזה עינינו יחד עם המגזר העסקי, והמדינה תידרש רק למימון. בפחות מ10 מיליארד שקל, אתה מייצר 100,000 מקומות עבודה שיש להם ביקוש היום. חלק מהכשרה, 3 חודשים, חודש, חצי שנה, שנה, אבל התהליך הזה הוא מרתק ואנחנו עינינו אותו, רק כשהמדינה לא תתעסק עם זה, רק כשתממן את המגזר העסקי. אני רוצה לסיום לשאול אותך, בכל עסק שאתה עושה תוכנית, או בוא נדבר על התוכנית של הממשלה, שהיא הולכת להוציא המון כסף, היא גם צריכה לחשוב על היום שאחרי. מה יקרה ביום שאחרי? אנחנו מסיימים את הקורונה, בעזרת השם נסיים את הקורונה בסופו של דבר, מתישהו, אני לא יודע, חודשיים, 3 שנה. שנתיים, לא יודע מה, מסיימים את הקורונה. מה קורה ביום שאחרי? קודם כל, כל העסקים בסיכון.
לעזור להם לשרוד את התקופה, ולהיות בעמדת זינוק, ואז מה שעושים זה שמים עוד משאבים משמעותיים, במאצ'ינג, קוראים לזה, אני לא אכנס לפרטים, אבל זה לסייע לייצר ביקושים בציבור, כי תראה, אם עסק אין לו קופה, הוא לא מעסיק עובדים. אם יש לו קופה, הוא מעסיק עובדים. אם יש יותר קופה או יותר מחזור, נגזרת של הכל נגזרת של הצריכה, של עידוד צריכה. ולכן התפקיד של המדינה זה לעודד צריכה. עכשיו אין טעם לעודד צריכה בתחומים שהעסק סגור. אבל צריך להכין את המשאבים הללו, ולשמר את היכולות שלא יקרסו לנו העסקים, ואיך שמתחילים לצאת מהמשבר, לעודד צריכה, ולראות את היציאה המהירה. זאת אומרת שבמקביל לתוכנית הזאת, כבר צריך תוכנית מסודרת ליום שאחר. נכון, ראש הממשלה דיבר על זה. אני בתוכנית שהצגתי, דיברתי על שלושת האלמנטים המרכזיים, שמירה והצלת עסקים, שזה מקומות עבודה מבחינתי, כי עסק שפושט רגל, כל מקומות העבודה לא יחזרו. ולכן השמירה, זה הגנה, זה לשמור, זה רשת ביטחון, כפי שאמר ראש הממשלה ושר האוצר, לעסקים, אני רוצה לוודא שזה מספיק, כי אם התקמצנו וזה לא מספיק, אז לא הגענו ליעד הזה, לתזמן יציאה מהירה באמצעות עידוד ביקושים, ובמקביל, כבר מהיום, להתחיל לייצר את ההסבות של עובדים שמעוניינים בכך, למשרות שיש להם ביקוש מצד המעסיקים. שלושת האלמנטים האלה ביחד, אני אומר לך, בוא, אז אפשר להגיע לחצי מיליון אנשים, לפחות במהלך התקופה הקרובה, ולנהל את זה, אין לי ספק שזה אפשרי. חבר הכנסת ניר ברקת, תודה רבה לך. כותבים כשאתה צריך לצער האוצר, אז הציבור יודע כנראה. תודה, הפסקה קלה חברים, אנחנו מיד חוזרים, איתמר בן גביר, עורך דין אילן ציון, תהיה פה. חגיגה, אש, כרגיל, אחרי הפסקה. האולפן הפתוח, חזרנו. אני רואה כאן שאלות של אנשים, למה לא היה בהצבעה, ניר ברקת לא היה בהצבעה. אני אומר שוב, אני לא מסנגר על אף אחד, אבל אתמול במקרה בבוקר, ביקשתם ממנו לבוא לרעיון אצלי, והבנתי מראש שהוא לא יהיה כל היום בגזרה, עוד הרבה לפני שהוא ידע על ההצבעה הזאת. עורך דין אילן ציון, אלן. אמור להיות עכשיו משמאלי עורך דין איתמר בן גביר, אבל אני מספר לכם לראשונה, הוא קיבל ממש לפני זמן קצר, דוח על מסכה. עורך דין איתמר בן גביר, אז עוד מעט הוא יצטרף אלינו, יש כבר איזה סרטון שמתבשל בדרך, כשמדובר באיתמר, לא יודע מה אנחנו נראה בסרטון, הכל יכול להיות, אז מי שלא שמע שוב, איתמר בן גביר קיבל דוח על מסכה, עוד מעט אנחנו נשמע את הפרטים ונראה מה קורה, אבל אותך אני רואה עד לרגע של הכניסה לפה, מסכה. שמע, אני מחכה לראות את המשטרה אוכפת איזה מסכה, אני עוד לא זכיתי לראות את זה. פעם ראשונה אני שומע שעל איתמר דווקא אכפו, כי אצלנו, באזור שלי, איפה שהמשרד שלי, אני רואה אנשים מסתובבים בחוץ, שום בעיה, ברחובות, שום בעיה. כן, טוב, אני חייב להגיד לך שדווקא אני אתמול ראיתי, למשל בעיר שלי בקריית אתא, ראיתי מגבניקים ממשטרה ביחד, מסתובבים ועוברים. ראיתי את זה גם במקומות אחרים, וברחוב החרדי אתה רואה את זה לא מעט. מסתובבים ובודקים. לא, אבל אני חושב, אני אומר עוד פעם, תראה, אני מסתובב, אני רואה. יש לי נסיעה ארוכה כל יום ואני מסתובב בארץ ורואה, לפעמים נכנס לפגישות תל אביב ועוד מקומות. אני חייב לומר, להוריד קצת את הלהבות. אין פה, אולי יש יתר התנפלות על החרדים, יותר קל להתנפל על החרדים, אנחנו, הסרטונים לא משקרים. די ברור. אבל, פיקוח, אני חושב שהמשטרה מפקחת בכל המקומות, בכל הדברים האלה. היום אגב, זרקתי עצה לשר לביטחון הפנים, פרסמתי איזה טור בנושא הזה. כשאדם לא מזדהה, אל תיכנסו איתם. אנחנו לא במצב היום שאנחנו יכולים לראות מספיק יש צרות לכולם. בטח למבוגרים האלה, שבקושי נפגשים עם כאלה ואחרים. תצלמו פנים, מי שלא רוצה להזדהות. המשטרה יכולה לזהות היום ברגע את האדם, במיוחד שאתה נותן דוח במקום, שאתה נותן דוח למבוגרת בירושלים, אתה יודע שהיא גרה בגזרה, שהיא גרה בירושלים. לא קל, לא קשה לאתר. אני מניח שאתה גם מצלם בן אדם, הוא כבר הזדהה. אגב, אתה יודע, דבר מעניין, אצלי בבניין, בניין המסרים שאני עובד בו, אני התקלתי בתופעה רק לפני שבועיים, שאנשים נכנסים, מתעלמים מהשומרים, הלוך חזור נכנסים ויוצאים. ואז אני פניתי להנהלה ואמרתי, תקשיבו, זה לא יכול להיות דבר כזה, צריך לפעול ולאכוף את זה. עכשיו, חשוב מאוד להבין משהו לגבי האכיפה. תתפלא אגב היום שאין אחד בבניין שלא הולך בלי מסכה. מסתבר שאנשים, ברגע שאתה אוכף עליהם, אוכיפה זה לאו דווקא באלימות או לתת כנסות, מספיק שאתה אומר לאנשים, תשים בבקשה מסכה אחרי אתה לא נכנס לבניין. מה שקורה, אנשים, ברגע שהם לא רואים אנשים אחרים בלי מסכה,
הם מתחילים להסביר למה צריך, למה זה טוב לשים מסכה. ככה זה אנשים. אנשים פשוט ברגע שהם לא רואים אחרים שהם מפירים את הצו, הם גם עושים את זה. לכן זה לא כל כך קשה, זה לאו דווקא באלימות או אני מדבר במגזרים נרחבים, אבל צריך לראות שוטרים ברחובות, לפחות באזור שלי, אני יכול להגיד לך ברמת גן למשל, לצורך העניין, יום שבת, אנשים חופשי הולכים בלי מסכות. טוב, חבר'ה, איתמר בן גביר, אני רואה שהגיע חברים, לא צריך לחכות לפרסומות. תכנס, קדימה, בוא, תיכנס אלינו, איתמר בן גביר, לא תקבל כאן דוחות. והסרטון גם מוכן, כנס, כנס, ככה, אתה יודע, מאוד פשוט, למה צריך לשבור את הראש, כאילו על הפרסומות. איפה המסכה, איתמר? רגע, בוא נחבר אותך. זה מה שיפה, אילן, אתה מבין איך זה עובד? מי שאומר אין אכיפה? יש, יש, בדיוק נופלים על איתמר. איזה אכיפה? אכיפה בררנית, זה נקרא. בררנית? מה עשו לך? יש גם סרטון מוכן. אתה תדריך אותנו, נראה את הסרטון קודם או אתה... קודם נראה את הסרטון. אז אם הסרטון מוכן, תורידו רק את הזה, ובואו תראו לנו מה קרה עם איתמר בן גביר, אחר כך תסביר לנו איפה והכן ומתי וכו'. איסור ראשון. הנה. לא, לא, תורידו רגע, תורידו רגע את הסרטון, חברים. אין לו סאונד לסרטון הזה או מה? יש לו סאונד, בטח שיש. אולי בגלל המסכה, לא שמעו, אני יודע, לא? שומעים מצוין. תבדקו אצלכם, חברים, עם סאונד ותעלו את זה כמו שצריך. ואז נדבר, בוא תספר לנו מה קרה. אני אספר שאני יוצא במשרד. החלטתי, אמרתי, אני אעשה קצת ספורט. במשרד פה, כן? כן, המשרד לא רחוק, ואמרתי, אני אגיע אליך ברגל, אלך, אעשה קצת ספורט, לא יזיק לי. ולפתע אני רואה שלושה שוטרים כאלה שמתקרבים אליי. היה ברור שהם באים לתת דוח. ומתחילים לבקש ממני את התעודת זהות, ואחרי זה נותנים לי, רושמים לי דוח, ואני אומר להם, רבותיי, יש כאן שני דברים. א', אני עושה פעולת ספורט, בפעולת ספורט לא צריך בכלל ללבוש מסכה, ודבר שני, יותר מכך, יש דבר שני, אכיפה בררנית. אתם מוכפים את החוק בצורה בררנית, אנחנו כל הזמן רואים תמונות של חולדאי בלי מסכות, של כל מיני פוליטיקאים בלי מסכות, של ליברמן בלי מסכות. חולדאי עד לרגע זה לא קיבל דוח. נכון, איך אתם יכולים לעשות דבר כזה? את המשטרה. ובדיוק עובר איזשהו בחור גם בלי מסכה, אני אומר להם, הנה, תראו, בלי מסכה, אומרים לי, לא, לא, הוא מאשן, אגב, לאשן במקום ציבורי זה גם בעיה. צילמתי חלק מהאירוע, אפשר, אני מקווה שנראה אותו בהמשך. מה שבטוח, אני מודה לשוטרים שנתנו לי את ההזדמנות לקחת אותם לבית משפט, ולהוכיח שיש כאן א', אכיפה. אבל אתה, מה שאתה אומר עכשיו זה בעצם שכל מי שהולך ברחוב, שיגיד, אני עכשיו בפעילות ספורט. לא נכון. לא נכון, א', אני באמת באתי בפעילות ספורט אליך. אתה בכלל בשבילך ללכת, זה חבל על הזמן, מזל שלחת לבית חולים אחר כך. הגעתי אליך בהחלטה ספורטיבית. אתה רק ברכב כל הזמן. בהחלטה ספורטיבית הגעתי אליך, אבל תשמע. למרות שאתה הולך הרבה, אני יודע, הלכתי איתו כשהתארחתי בחיי שרה, ועוד, הוא הולך מהבית, עד כמה מרחק זה? הרבה הרבה, אבל מעבר לחיוך בדברים, אני חושב שיש כאן איזושהי מדיניות תרלול, של המשטרה. זה אגב לא רק הסיפור הזה של הדוחות, אלא גם אנחנו רואים מכות שנותנים לאנשים עם דוחות, ואנחנו ראינו את התמונות של הילדה, תמונות של הילד, וכל הזמן אנחנו רואים פעילות של המשטרה שלדעתי עובר, שלא תהיה כאן. היום פרסמתי סרטון גם עם מסתננים, שלהם לא עושים שום דבר. להם לא עושים שום דבר. שוטרים באים אליהם, השוטרים מבצעים עבירה שהם שמים את הג'יפ שלהם על הכביש במקום שאסור בכלל לעמוד בו, מדלג השוטר מעל הזה, אבל נגיד מותר להם, אני לא יודע, לא, זה נגיד, מדלג השוטר, אסור להם, כן, אבל נגיד. מדלג השוטר על המעקה, בטיחו, המעקה של הכביש, וניגש עם שוטרת למסתננת עם ילדיה, כולם בלי דרום תל אביב, כולם בלי מסכות, מהיר לה, אז מישהו אמר לי, טוב, מה אתה רוצה? אין להם תעודות זהות. אז אם אין להם, אז תעשו כמה מחרדים, מזיקים ולכלבוש. לא צריכים להיות פה בכלל. אבל שום דבר, זה סיפור אחר. לא צריכים להיות פה בכלל. עכשיו, שלא תהיה טעות, זה לא שאני אומר למי שצופה בנו עכשיו, אל תעטו מסכות ובריאות העם חשובה, ואני עצמי הולך עם מסכה שיש מסכה בכיס, אבל אני כן חושב שלקחו את זה כאן לקיצוניות השנייה, והמעשים של השוטרים הופכים להיות מיום ליום, מיום ליום, מעשים שאתה יודע מה, אני די מתבייש ששולחים אותם לפעולות כאלה. איתמר, אני רוצה להגיד משהו על זה. בשמחה. תראה, אני אגיד לך, אני סבור שהבעיה בסיפור שאתה מתאר הוא שהאכיפה היא לא שוויונית. חייבים שאת הדברים האלה, אני לא רוצה לדבר על המקרה הספציפי שלך, חייב להתבצע בכל הארץ. אני אומר שבאזורים שלי, אני נמצא, יום שבת הייתי ברמת גן, ישבתי, אכלתי גלידה, כן? אני רואה, אני אומר לך, אבל... ולא הזמנת אותי, כן? אני מדבר על זה אחר כך. 20-30 אנשים... היית בבית כנסת ביום שבת, הכל בסדר. בשבת הוא אכל? 20-30 אנשים עוברים בלי מסכות. עכשיו, אני מודה, לא זכיתי עוד לראות שוטר רוחף. באמת לא ראיתי אפילו שוטר בקרן רחוב, לא ראיתי את זה. אנחנו צריכים שתהיה, אם לנו שוטרים בכל רחבי הארץ.
בדרך כלל, ולכן אני באמת רואה את זה, את האכיפה הבררנית הזו אצל חרדים, מגזרים כאלה ואחרים, ויש מגזרים אחרים שבכלל מזלזלים, ובכלל עושים מסיבות וכולי. זה חייב להיות בכל הארץ, אצל כולם. כן? טוב, חייב להיות אצל כולם. סרטון עוד מעט אנחנו נראה, עובדים שם על הסאונד שלו. מה רואים בו בגדול? שווה לראות אותו, שווה לראות את הדינמיקה. אתה יודע מה, זה גם יהיה בבחינת להדריך את האזרחים. שוב, לא שאני אומר לכל אזרח לא ללבוש מסכה ולהתווכח עם שוטרים, אבל לפעמים השוטרים חוצים את הגבול, ואתה יודע מה, ברוך השם, ברוך השם שזה קרה לי, כי אני... גפני רצה ועדת חקירה על הנושא הזה של ההתאמרות. הוא צודק. בציבור החרדי, ואני אומר שוב, אנחנו מקבלים המון סרטונים. למשל, היה איזה סרטון שהשבוע קיבלנו ופניתי למשטרה, אבל לא, זה לא ככה, זה לא ככה למחרת, עוד סרטון ועוד סרטון. אתה רואה הצטברות יותר אצל הציבור החרדי, ואני אומר את זה במלוא הכנות. חד וחלק, זה בטוח. דווקא אצל החרדים מקפידים יותר. נכון? כן, זה לא... מזה תקופה. זה יותר ממקפידים יותר. אז למה? כי הציבור החרדי פרייר שזה אופים לא חוקי. לא, כי אופים שם. כי גם המשטרה קל ללכת עליהם. למה אף, לא ראינו אף סלב עם כל המסיבות שלהם שמישהו נכנס ושם מזיקים על הידיים של כוכב כזה או אחר? למה? זה בדיוק מה שאני הולך לטעון בדוח הזה ובמשפט שאני הולך לבקש. בואו נראה אתכם, מתחילים עם הסלבים, מתחילים עם הפוליטיקאים, אחרי זה תבואו. נכון לגמרי. טוב, עוד מעט אומרים לי, הנה הסרטון, הסרטון מוכן, הנה, פעם שנייה אז שתופסים אותו, הנה. מוכן? יקיר, הרגע מול העיניים שלך היה אכיפה בררנית, בחור שלה. הוא ישן סיגריה, מותר. אז אני אומר לך, א', יש אכיפה בררנית, אתם לא אכפתם את החוק נגד אביגדור ליברמן, ונגד חברי כנסת, ונגד הרבה אנשים. ודבר שני, אין שום איסור בפעולה ספורטיבית לצאת עם מסכה. ולכן אני מודיע לך, יקיר, רגע שנייה, ולכן אני מודיע לכם, כן? גם אתה עדיאל, וגם אתה, מי יש לנו כאן אחיה, שאתם חשופים לתביעה אזרחית, ואני מבקש גם לבטל את הדוח. א', זה אכיפה בררנית, וב', אין שום איסור בפעולה ספורטיבית לצאת בלי מסכה. אמרתי, אנחנו עוקפים כנגד תקנות לשעת חירום, צו בריאות העם, נגד אי עטיית מסכה, נצפית ברחוב בלי מסכה. נכון, אני הלכתי ברחוב בלי מסכה. אנחנו נציין את הנסיבות, ואם אתה אומר שאתה עושה ספורט, הוא יציין את מה אתה לובש ואיפה היית. בוודאי, בוודאי, שיציין את מה אני לובש. יכול לערער לבית משפט, יכול לערער על הדוח. אני מערער על הדוח ואני מודיע לך שזה דוח לא חוקי. זה בסדר גמור. הדוח יירשם, יישלח אליך לכתובת. מה, מי שבנהלי ספורט ויוצא לריצה מותר לו לא לשים מסכה? כן, בוודאי. כן. בוודאי. לפי התקנות לשעת חירום. בוודאי. סיימת איתו? בדיד את הכתובת, מה הכתובת? איתמר, איפה אתה גר? גבעת האבות, חברון. איתמר, אבל אם הם היו עושים את זה, איתמר, משהו שאתה לא שם לב פה, אתה מדבר, אתה לא שם לב ש... קודם כל שוטרים חמודים להלאה ואני מצדיע בפניהם על העבודה שהם עושים, צריך לומר גם את האמת. אבל השוטר באמצע הוא בלי מסכה על האף, על זה נותנים דוחות, מה אתה לא רואה? אתה לא רואה? את זה לא שמתי לב. אתה לא רואה? לא. על זה נותנים דוחות. את זה לא שמתי. היום האישה שנעצרה בירושלים, על זה. הייתה לה מסכה, משטרה מודה, רק לא על האף. את זה לא שמתי לב. אז נו מה? שמתי לב למישהו שעבר עכשיו. בבקשה. אני אומר לך, הוא אומר לי, הוא מאשן. מה זה הוא מאשן? יש לך עורך דין עכשיו. אבל הנה, בבקשה, אחוזים. הנה, עכשיו ראית הווירים. הוא שמע אותי. שמע אותך. לא, אבל בוא. אני ראיתי היום משעשע. היה עוד קטע משעשע, שאני אומר לו שאתה תביא לי את הדוח, הוא אומר לי, לא, אין לי, המדפסת לא עובדת. אתה יודע, היום הם יכולים להדפיס ישר במקום, ואני רץ אחרי, הוא אומר לי, תביאו את הדוח, אין להם את הדוח. טוב, תראו, בוא נשים את הדברים גם בקונוטציה הנכונה, אנחנו נמצאים בתקופה על הפנים. נכון. על הפנים, עסקים, אזרחים, לפני הכל המצב הבריאותי של אנשים, ונפטרים, ואתה רואה, אתמול ראיתי איזה מישהי שכתבה אח שלה, נפטר מקורון אחרי 4 ימים, אני לא זוכר את השם. ורואים דברים באמת קשים, אנחנו חושבים כאן צוחקים וזה, אבל... וכל זה יחד עם זה, גם אנשים מסכנים שבקושי, שלא יודעים מה יהיה מחר, ועוד דוחות. אני לא מדבר עליך, אתה ברוך השם, כל תיק שלך, אתה יכול את כל משטרת ישראל להכיל, אבל אני מדבר באמת על האזרחים שלא עובדים היום, שנמצאים בחל"ת, המסכנים האלה שהולכים, או המבוגרת הזאת שהולכת עם סל, לקנות בשוק מחנה יהודה פירות או משהו לשבת, תופסים אותם, מתנפלים עליה. צריך למצוא פטנט אחר. אנחנו שומעים היום גם את מסיבת עיתונאים. אתה יודע מה? הלוואי, הלוואי. לו יהי שבאמת יטיבו עם העצמאים. אבל אני חושש בועז שמה שהיה הוא שיהיה. אנשים, יש אנשים, אני לא יודע, אתה יודע, צחי הנגבי אמר, זכרת, אנשים לא רעבים ללחם. אני רואה אנשים שאיבדו את מקומות העבודה, שאיבדו את החדווה שלהם לחיות. שאיבדו את החדווה שלהם לחיות, שאיבדו את איך לקום בבוקר מחר, הם לא מבינים. ויש כאן איזושהי ממשלה
היא מנותקת, מנותקת מהציבור. כן, טוב, לוי יוסף חי כותב, הייתם צריכים לראות איך נראית ההפגנה השמאלנית ליד מול בית ראש הממשלה, אף אחד כמעט אינו עוטה מסכה, אז מה? אז מה? אז מה? מותר להם? נביא גם תמונות משם. מותר להם, יש תמונות. לא, אני אביא למשפט. תביא. אתה יכול למלא 20 משפטים עם זה, אתה יודע מה יש. הפסקה קלה, אנחנו מיד חוזרים עם הסרטונים שלכם, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים, בואו לסרטונים שלכם, הראשון שלנו, איציק מטבריה. זו רק כנרת, הנה. עשרים והצופים, בקשר להצעת חוק ניגוד עניינים במערכת המשפט של סמוטריץ', חברי הכנסת שברחו מההצבעה של הליכוד ושל שס, איך בועז גולן קורא לכם? דגים? לא, אתם ביזיונרים. איציק מטבריה. טוב. אני רוצה להגיד לאיציק מטבריה שאני קצת חולק עליו, אני אומר מדוע. אני הראשון ש... אתה מתכוון שהם לא דגים, הם סוג של קרפיונים. אני אומר שהם דגים, ואלה מימינה הם דגים מתוחכמים. לזה אני מתכוון. כי הצעת החוק הזו, התרגיל הזה של ימינה, שאנחנו רואים אותו עכשיו כל הזמן, נועד בעצם ליצור אצל הציבור את הרושם, שימינה זו בעצם מפלגה שתפתור פה את כל הבעיות שהליכוד לא עושה, וסך הכל להציג, לבייש כאילו יכולת חברי הכנסת של הליכוד, שכלואים כרגע בהסכם קואליציוני. הם עשו איזשהו תרגיל מפתיע כזה, דיברו על זה בתקשורת, אבל רבותיי, זה תרגיל. כי בואו נזכור עוד פעם, ימינה כשהייתה בממשלה, הילד שקד שהייתה שרת המשפטים, היא זו שסיכלה כמעט כל פגיעה במערכת המשפט. אני אומר לכם, זה פשוט דבר מדהים. למרות שהיא הציגה את עצמה, פעם אחר פעם היא עשתה את זה. עכשיו, אני לחלוטין חושב שהניגוד עניינים הוא מאוד מאוד חמור של השופטים, בואו שלא יסבור פה שום ספק. אבל אני רוצה לומר משהו, ופה בנקודה מאוד מרכזית. יש דברים, עם כל הכבוד, במערכת המשפט הרבה יותר חמורים מהניגוד עניינים הזה. הרבה יותר חמורים. רבותיי, במערכת המשפט עושה דברים פשוט מדהימים, זה לא יאמן. יש לאחרונה, ניתן פסק דין, אני חושב שיר נתניהו דיבר על זה לפני כמה ימים שדיברנו, פסק דין שמדבר על כך שמילת נשים למשל, זו עילת פליטות, אפשר עכשיו להביא את כל הנשים שנמצאים בסכנה, של מילה לישראל, לעלייה. רבותיי, בית המשפט נוגס פעם אחר פעם בנושא של ההגירה. ומה שאני רוצה לומר לכל חברי הכנסת האלה שמדברים, שכביכול רצים לניגוד עניינים, את דבר שהוא פי אלף יותר חמור מהניגוד עניינים. הדבר החמור הוא שהאנשים האלה בבית המשפט מסכנים את הרוב היהודי שלנו, זה הבעיה. ומה שאני בא ואומר שעל הדבר הזה, כל חברי הכנסת, לא רק חברי הכנסת של ימינה. אני אגב קורא, פה אגב, אני אומר, אני קורא אגב לראש הממשלה. ראש הממשלה, על הדבר הזה אתה צריך ללכת לבחירות. אנחנו לא יכולים להשלים עם זה שבית המשפט יתערב בנושא הגירה, רבותיי. אתה יודע, אם מדברים על קורונה, אתה יודע שבקורונה בודקים כשאתה רוצה להיות מונשם, בודקים לך את הסטורציה בדם של החמצן. אתה יודע איזה אחוז יש לך? 95% ומעלה אתה בסדר. אתה יודעים מה הסטורציה שלנו במדינה שלנו? מה האחוז שלנו חשוב? זה האחוז של היהודים במדינה. אני בדקתי עכשיו, האחוז הזה הוא 74%. רבותיי, יש פה 26% לא יהודים. ובית המשפט, חיות, עמלה, יום-יום עם דפנה ברק ארז ועם ברק, להכניס לפה מוסלמים, להכניס לפה לא יהודים. אמרנו את זה פעם אחר פעם. עכשיו, רבותיי, אם חברי הכנסת לא יתעוררו, על זה הם צריכים לצעוק. על זה צריך ללכת לבחירות. רבותיי, יש רק דבר אחד שצריך להטריד אותנו פה כרגע. לפני כל דבר, אפילו לפני הקורונה. זה הרוב שלנו פה, שתבינו. בסדר, אז הסכמת עם איציק שהם דגים. יקירי, בוא, אני שומע אותך ומסכים כל מילה שלך, אבל אתה יודע מה? אתה יודע שגם מה שפתחת איתו, הוא לא נכון, ואני אסביר גם למה. בואו נגיד את האמת. הרי אם אתה היית חבר כנסת, אני לא מעלה על דעתי, לא מעלה על דעתי שאתה היית בורח מהצבעה כזאת. בשום מצב. אני מכיר אותך מספיק טוב כדי להבין שאתה איש הגון וישר. הרי במשך כל השנים, בליכוד, צועקי, ואומרים בצדק, מערכת המשפט, מערכת המשפט, מערכת המשפט, מערכת המשפט. זאת אומרת, זה שהליכוד שמר על מערכת המשפט, לצערי, כל כך הרבה שנים. אבל חשבנו שיש איזו התפקחות. והנה, עכשיו אנחנו פתאום מגלים שאין התפקחות, ומה שהיה הוא שיהיה. אז אני מסכים איתך, זה תרגיל של סמוטריץ', ואני מסכים איתך, ילד שקד הייתה שרת משפטים, ולא יודע אם לא עשתה דבר וחצי דבר, אבל איך אומרים? שלא תדבר יותר מדי, כי היא חיזקה את המערכת, היא חיזקה את מנדלבליט, חיזקה את שי ניצן, אתה צודק בכל מילה. אבל עדיין, כן, גם אם זה תרגיל,
סמוטריץ' שיחק אותה, מגיע לו שפו, ולאלה שברחו, הם לא דגים, הם לא קרפיונים, הם לא ביזיונרים כמו איציק שאומר, הם פשוט פחדנים, והם פשוט פועלים בניגוד לצו מצפונם, והם פשוט פוגעים בדמוקרטיה היהודית, משום שהדמוקרטיה זה לא לאפשר לשופטים לעשות מה שהם רוצים, הדמוקרטיה זה לא לאפשר לשופטים להיות בניגוד עניינים, הדמוקרטיה זה לשים איזשהו גבול. אני חושב שזה יום עצוב, יום קשה מאוד לדמוקרטיה, וציון נכשל גדול מאוד. אתה יודע מה טוב אגב? יש משהו טוב בזה. אני אגיד לך מה. זה שהם העלו ימינה את הנושא הזה לסדר היום, ותקפו את חבר הכנסת של הליכוד. כי עכשיו כולם, גם חבר הכנסת של הליכוד, מבינים שהנושא של בית המשפט הוא קריטי, והוא בנמו של העם הזה. והלחץ על המערכת המשפטית גדל, וזה מצוין. אני אגיד לכם רק במשפט אחד, לדעתי, אמרתי את זה אתמול בשידור מהכנסת. אכזבה קשה מהליכוד, מכולם. גם אלה שלא דיברו נגד החברים שלהם שלא באו להצביע. אני לא מעניינתי כיזוזים, שמיזוזים, כל הדברים האלה. לניר ברקת עשיתי הנחה, כי במקרה ידעתי מהבוקר שהוא לא נמצא. ידעתי שהוא לא נמגזרה. אבל אתמול גם אמרתי, גם על ראש הממשלה, היה צריך כאמירה, גם אם הוא יודע שזה לא עובר, להופיע ולהצביע. וגם ראש הממשלה עשה הנחה בעניין הזה. כולם בליכוד עשו הנחה בעניין הזה. עכשיו, מה הם קיבלו הרי בליכוד? את כמות המנדטים הגבוהה הזאת. הם קיבלו את זה על זה. הם קיבלו את זה על רק לא ביבי, ועל זה, על איזה נושאים הלכנו כולנו לבחירות? בגץ, בתי המשפט, מנדלבליט, כל הסיפור הזה של הקלטות, הכל ביחד זה אותו סיפור. זה. הנפוטיזם, כל הדברים האלה, הכל ביחד, ניגודי העניינים, זה אותו סיפור. ואני אתמול התאכזבתי מהליכוד, כמו שלא התאכזבתי שנים. התאכזבתי על עוד דברים, חנה לחמה, עוד דברים, אבל דברים ברי תיקון. אבל כשאתה אומר לציבור, שלחתם אותנו לכנסת, בשביל שנטפל בנושא הזה, ואנחנו שמים עליכם קצוץ. תבין, הם עושים... זה מה שהצבן אותי אתמול. ואמרתי את זה ללא מעצרים אתמול. הם עושים מה שהם רוצים. אני אתמול, היה לנו דיון, היה צריך להיות לנו דיון מאוד מאוד חשוב. אני מייצג עובדת במעון ראש הממשלה. העובדת הזאת טוענת שלאו מנסים לקפות עליה להגיד שקרים נגד שרה ונגד בנימין נתניהו. והיא לא רוצה להגיד שקרים. היא אומרת, עבדתי אצלה, מסרתי תצעיר, אני עומדת מאחורי התצעיר שלי. היו מעסיקים טובים. מה רוצים ממני? ואנחנו הלכנו עם הסיפור הזה, כי לקחו לה לאב, לקחו לה את הפלאפון. הלכתי עם זה לבית משפט שלום, שנתן החלטה הזויה מאוד, ואמר, מה פתאום? אין לך בזכות המידה. זה המשטרה והבית משפט, ואתם בכלל לא קשורים, לא צד. הרערנו למחוזי אותו דבר. הגענו אתמול לשופט בית המשפט העליון, דוד מינץ. ודוד מינץ אתמול נתן החלטה שהיא בושה לדמוקרטיה. הוא קבע בהחלטה בכמה משפטים, כן, ערר של איזה עשרות עמודים, שאני כותב שם, טענות עקרוניות, ומשפטים, ומשפט, כל מיני דברים. והוא בא וזרק אותנו בשלושה, ארבעה משפטים. ואתה אומר לעצמך, מה הולך כאן? מה הולך כאן? מה הולך עם מערכת המשפט? הרי לפי ההחלטה הזאת, המשטרה מותר לה להגיש ערר וללכת עם הצווים האלה, ולאזרח שנפגע אסור לו. זה הזוי. זה הזוי. זה אפילו לא שאלה של שמאל ימין. זה הזוי. ואני אומר לך שמה שנעשה אתמול זה גול עצמי לימין, ונתניהו לא יוכל יותר לבוא ולהגיד מערכת המשפט, ולטעון כל מיני טענות. הרי הנה, תראה מה אתה עושה. יוסי פנחס כותב, בועז מתחיל להרבב ליד בן גביר, קיבל רוח גבית. אז אני מזמין אותך לצפות אתמול בערוץ הכנסת, בערוץ 20 מהכנסת, בערוץ הכנסת אני גם מזמין אותך לצפות, זה במילה על חשבונך. אני מזמין אותך לצפות בתוכנית אתמול, ובמשך שעתיים ביקרתי את כל הליכוד, קרי היה לידי וביקרתי אותם, ואמרתי שזו אכזבה קשה, ופשוט בושה וחרפה מה שהם עשו שם אתמול, אז אני לא צריך לקבל רוח גבית מאף אחד, ולפעמים... אדון בן גביר אומר שאני מקבל רוח גבית מנתניהו, הוא כמו כדורגל. כל פעם, כל אחד מה שבא לו. אני אומר תמיד את מה שאני חושב, גם כשמבקרים אותי. איך אמרת? אתה חשבון רק לאמת. יוסי, נכון? בועז, באמת, האחרון שצריך לקבל רוח גבית, בועז עם האמת שלו, עם האמירה שלו. אגב, לא פעם אמרנו ויכוחים, והיו בינינו שאלות קשות, משום שבועז עם העמדה שלו, אבל בועז הוא איש ישר והגון, וכל אדם ישר והגון יודע שמה שהליכוד עשה אתמול... טוב, וגם אם חושבים אחרת, לא כל כך אכפת לי, מה שחושבים עליי, אלי חצבי כותב, לא מבין למה הצבעתי לליכוד בזמן שברגע האמת הם בורחים מהצבעות חשובות שקריטיות לבוחרי הליכוד, ודני אלפסי כותב, איתמר בן גביר, אין לך זכות לדבר, לא עברתם את אחוז החסימה. אוי, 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 לא עברתי את אחוז החסימה. עכשיו יגידו שיש לי רוח גבית מנתניהו, הפסקה קלה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו חברים יקרים, לפני שנראית הסרטון של ירון לוי, דבי רוז כותבת, מה רוצים מנתניהו? הוא בסופו של דבר בן אדם ודורשים ממנו להיות אלוקים. מה רוצים ממנו? כשהם לא יכולים להחליף אותו,
יעשו הכל, ימציאו, יתפרו תיקים, ינסו. אין מה לעשות, נתניהו, אפילו אם תאירו אותו ב-5 בבוקר, אני יודע, אבל לפעמים הוא ער בשעות האלה, אבל גם אם תאירו אותו אחרי שהוא רק נכנס לישון שהוא בקושי ישן, ואני באמת יודע שראש הממשלה בנימין נתניהו בקושי ישן, גם אז, בלי הכנה מוקדמת, לא מכיר מישהו במדינה הזאת שמתקרב אליו עוד לפני החלום בכלל. כמה רמות מעל כולם כאן, וזה, אתם יכולים להגיד מה שרוצים כולם, ולקשקש. ראש הממשלה בנימין נתניהו, הטוב ביותר שהיה כאן, ספק אם יהיה לנו עוד אחד ברמה הזאת, בדור שלנו. לא יודע, לא נראה לי. אין ספק שהוא ליגה אחת מעל הפוליטיקאים, אבל גם במעשים שלו אנחנו מצפים... בסדר, אבל עדיין ליגה יותר טובה, אז גם אם יש ביקורת, זה הוא צריך להיות, כי הוא יותר טוב. הוא ראש ממשלה, הוא צריך לטפל במערכת המשפט, הוא צריך לטפל בכל מה שצריך, ולא להסתתר. על זה אנחנו לא, אנחנו אין לנו ויכוח על זה, שמעת את הדעה שלי. אבל עדיין, גם אם הוא לא מטפל, אני לא רוצה לראות גנץ במקומו אחרים, כי אף אחד לא מתאים, גם אם כולם, כל 119 ביחד מולו יותר טוב. מה לעשות? ירון לוי מתלמון, איש חשוב, נושא חשוב. בועז יקר, ערב טוב. ירון לוי, תלמון, יושב ראש בתי קולם של הנכים בישראל. נכון, יש לי ביקורת, אין יישום של הפעימה השלישית של קצבאות הנכים. אבל חברים יקרים, כשאתם רואים בטלוויזיה את אותם העשירים מהאלפיון העליון שזועקים אין להם לחם, אז אנחנו מבינים כמה אנחנו עשירים, ומכאן אשרי אדם השמח בחלקו. ירצון מקוים בנו הפסוק, איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. חזקו ואימצו השם עמכם. איזה חמוד. מה? איזה חמוד, איזה מקסים. סרטון אחד החשובים שקיבלנו כאן. פשוט מקסים. עם אופטימיות, עם... איזה כיף, איזה כיף לראות את הדבר כזה. והוא יכול לבוא עם אחר בתלונות. נכון, נכון, נכון. איזה כיף לראות את האנשים האלה, איזה כיף לראות את... אתה יודע מה? זה האנשים שעושים לך טעם לקום בבוקר ולהאמין בחברה הישראלית. זו ישראל היפה. זו ישראל היפה, האדם הזה שמדבר כאן, זו ישראל היפה. הוא מכיר? יאמר חזק. אנחנו רואים, סובלים לא מעט ובאים עם אופטימיות כזאת גדולה. תענוג לראות את זה. זה מחבר אותי למקום אחר לגמרי. אתמול היה ברעיון ככה, ולא יזום, עבר בכותל ברוך בן יגאל, אביו של עמית זכרו לברכה, הלוחם. האופטימיות, האהבה לארץ ישראל, הדברים האלה, אתה אומר, וואנה, קצת מוריד אותך למקום, קצת מחזיר אותך לעניינים. אני בשידור, מי שצפה, הייתי עם דמעות. לא יכלתי, כן, אין מה לעשות. אלה האנשים היפים שלנו, מהבן אדם הזה. אתה יודע, זה מאוד מרגש לראות את זה, שיש אנשים שמדברים ככה, ואני יודע שחלקים מאוד נרחבים באוכלוסייה, שהם לא אנשים חומרנים. אתה יודע, באמת אנשים של, אתה יודע, כולנו עם אחד, אתה מבין? ויש לנו חלקים בארץ, כמו שהוא מציין, שלא מפסיקים לקטר, ולא מנסים לקחת עוד ועוד ועוד. אגב, זה דווקא, זה מוזר, אבל זה דווקא אנשים שיש להם. כלומר, אלה שמקטרים בדרך כלל, זה אנשים שיש להם. נכון, ולא רק זה, הם גם כל הזמן מנסים לקחת עוד ועוד מהקופה הכללית. כאילו אין עוד אנשים אחרים, אתה יודע. אני מדבר על זה הרבה. יש אנשים, אתה יודע, במדינה שלוקחים עוד ועוד, סלח לי, אני אומר, אבל זה מין חזירות כזו. יש אנשים אחרים, אתה מבין, מהסוג הזה. אתה יודע, ששמחים בחלקם, ואני אומר, כולנו צריכים לזכור, כל מה שאני לוקח מהקופה של כולנו, זה הולך ממישהו אחר. השמיכה קצרה. אנחנו תמיד צריכים לזכור את זה, אנחנו טוב. כולנו עם אחד. שני דברים, אחד כותב לי עכשיו חבר כנסת לשעבר אורן חזן, מה אמרת, הוא שואל אותי, מה אמרת שהצלחת להצבן את הביביסטים, אחרי כל מה שעשית בשבילם? אז א', אורן יקיר, אני לא עושה בשבילם. לא בשביל ביביסטים, ולא בשביל בנטיסטים, ולא בשביל אף אחד. אנחנו כאן, כל ערוץ 20 למען ארץ ישראל, זו החובה שלנו מעבר לזכות, וכל היתר לא מעניינים אותי, גם לא מעניין אותי מה כתבו עליי, מה כותבים עליי, או מה אומרים עליי. באמת שזה לא מעניין אותי, מי שמכיר אותי יודע שזה לא מעניין אותי. הנה, הנה, יש לך, תמיד... יש לך כאן מחמאה מיאיר אלטמן, הכתב של ישראל היום, הוא צופה בנו עכשיו, אומר אחלה של שידור מאוד אוהב, ויאיר מי שמכיר אותו, עיתונאי בחסד, ברוך השם. אז יאיר, תכתוב על זה מחר בעיתון. טוב, בסדר, בואו נתקדם הלאה, נראה את שרביט ויקטור, עוד מעט נקרא לכם גם איזו הודעה פה, משרד ראש הממשלה, אם היא מעניינת, עוד מעט אני אראה, שרביט ויקטור, הנה. ערב טוב בועז וצופה ערוץ 20, מדוע לא מקימים הופעות כמו דרייבינג להצגות ולזמרים?
אדם נכנס לרכב, הוא ואשתו יושבים, רואים הופעה ויוצאים. אין קורונה וכולם עובדים. תודה. אתה יכול להגיב על זה. נהייתי מומחה לזה. בוודאי, איזה שאלה. אני בעד. אני בעד. אני רוצה, אני מוכן לעשות את זה. במוצאי שבת, ניסע לדרייבין, באחלה. זה רעיון מצוין, אתה צוחק. אי אפשר אבל. למה? איך תעשה? מה יבוא? תעמוד אחד פה, אחד פה, אתה תחסום את כולם. זה לא דרייבין עם מסך ענק. אתם את התקופה היום לכולם יש מסך באוטו. איזה כיף זה היה דרייבין, אה? זוכרים את זה? היה עולם אחר, היינו, הכל היה אחר. לא בתקופה שלי. אתה לא בתקופה שלך? בתקופה שלי זה לא היה. בין 44, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? 44. ילד. 30 שנה זה היה. לא, בגיל 14 אני לא נסעתי. לא, לא הלך לי את הדרייבין. אתה עושה עבירות, עשית בטר ב-12 נהגת כבר, אני לא יודע. היית בבית"ר ירושלים בגיל הזה. טוב, הייתי ילד טוב. היית בבית"ר ירושלים בגיל הזה? הייתי בבית"ר ירושלים, הייתי ילד טוב. בבית"ר ירושלים וילד טוב? בטח. בטח. בשביל זה הפסידו. נבעו לי עתיד, אתה יודע, הוא יהיה כוכב. בשביל זה אתה לא נשארת בביתר גם. הוא יהיה כוכב. צריך לומר את האמת. טוב, תשמעו, למה, אנחנו מעלים כל מה ששולחים וזה, אבל בואו נתייחס ברצינות לנושא שאנשים מחפשים פתרונות לדברים. דרייבין זה נחמד, זה לא שייך להיום, כבר אף אחד לא יושב ורואה על מסכים. אולי בקולנוע. תראה את הצ'יפ שהם מביאים לנו עם מגש כזה. כן, מגש, זה תל אביב, תל אביב. כן, כן, דרייבין תל אביב. היית בא, רואה מרחוק את המסך, כן, מגיע עם האוטו, גם אני הייתי פעם אחת בדרייבין, אבל... רמקול על החלום. זה נחמד לסרטים, ונחמד לגימק, ונחמד שהחזרת אותנו קצת לתקופה, ויקטור היקר, אבל צריך לומר את האמת, לא ישים. אי אפשר לשים מכונית ליד מכונית ליד מכונית ליד מכונית שישבו מסך. יש להם בבית, בחינם. זה לא שההופעה, ההופעה עצמה לא יכולה להופיע. לא, אבל הוא אומר בעצם שאנשים רוצים קצת לצאת. ואני מבין את זה. אני מבין את זה. אנשים רוצים קצת ללכת, קצת לצאת החוצה. והפחד הגדול זה מה שהולך להיות אם יהיה חס ושלום, חס ושלום, עוד גל ועוד סגר. זה נורא. זה נורא. אנשים רוצים את העברור הזה. אנחנו מתקרבים לדברים האלה. יש משהו קצת, איתם, משהו קצת יותר נורא מזה? זה שיתחיל, אנשים יגיעו לבתי חולים ויעברו הנשמות ונגיע למצב של איטליה. זה המצב הכי נורא. ואז אנחנו נתגעגע להיות בסגר. צריך לזכור שאנחנו חייבים כולנו, באמת, אני אומר עוד פעם, וחשוב מאוד להגיד לציבור, המסכה זה הדבר הקריטי ביותר כל הזמן, באמת, בכל מקום ציבורי. ממש הכי חשוב. אני על זה, 99%, על זה אני טיפה חולק עליך, לא במקום ציבורי, ברחוב, באוויר, אני לא יודע, אני לא מומחה לרפואה. אני רק אומר דבר אחד, זה נכון גם מה שאתה אומר, אבל תזכור דבר אחד, שברגע שאנשים הולכים בחוץ בלי מסכה, אז אחרים מעתיקים מהם וגם הולכים בלי מסכה, ואז זה מתחיל להתפצח. זה הבעיה פה. יש כאן דבר יותר נכון, שהוא העניין של הבדיקות, והעניין של המדידות, והעניין של להיזהר עם המגע, כל הדברים האלה, זה נכון במיליון אחוז. אבל אני עוד פעם אומר, אני מרגיש כאן, כאילו אנחנו איזושהי מטוטלת כזאת. אחד, אסור לצאת מהבית, אסור ללכת, אסור, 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 אסור. מסכים איתך. ואז פותחים הכל ונותנים הכל, שחררים הכל. אבל כל הזמן צריך לשמור על זה, אין מה לעשות, מסכים איתך. אבל המציאות צריכה להיות איפשהו באמצע. איפשהו באמצע, ולא ללכת לכל הפינות והקצוות. טוב, בואו עוד נספיק עוד כמה עניינים. אשר כותב לנו, כשרואים את הסרטונים שמגיעים אליכם מכל רחבי הארץ, גם מהעולם אגב, זה אומר שאחוז הצפייה שלכם הרבה יותר מאשר פרסום של המדרגים של התקשורת, וכל הצופה קבוע מרמת הגולן. בואו נגיד ככה, הדיוק או האמון, או האמיתות של האחוזים של ועדת המדרוג, זאת שדרגה את ערוץ 20 ב-10 בבוקר בראש השנה שאני בבית כנסת, עם איזה כמה אלפי צופים. איך אם אין לנו שידור בכלל? ושבת לפני זה גם, ואז ראינו את הבלוף שם. אז בוא נגיד ככה שהאמת של ועדת המדרוג זה בערך כמו שבני גנץ יהיה ראש ממשלה. בערך משהו כזה, לדעתי, לעניות דעתי. ראש השני שיש שם מונה צופים. כן, כותב לי כאן, כותב ישוע סולמי, בועז, מה קורה עם כנרת בראשי והקלטות לא לתת לנושא הזה לרדת לרגע. הם מדברים על כך, אני היום העליתי, כנרת בראשי כתבה אתמול, חשפה משהו שאני לא הכרתי, אמירה של אשכנזי להשמיד ראיות מתוך קלטת, וכתבתי לה שאם אני מקבל את הקלטת הזאת, אני מיד מפרסם אותה, זה לא בתוך הצו איסור פרסום, וכל היתר של מותר, אסור, כל זה יש לנו פתרונות, עורכי דין אמרו לי שאני יכול בקלות לפרסם, אני מפרסם. ואז הבנתי שהיא לא מחזיקה בקלטת, לא משנה, ברוך קרא ובן כספית עשו מזה צימס היום, הם חגיגה. ואז ברוך קרא כתב, אבל שאין לי את זה מול העיניים, כי אני נזכר בזה עכשיו, ברוך קרא כתב, תראו איך הפייק ניוז עובד, ואז הוא הראה את החלופת ציוצים ביני לבין כנרת, שאגב, מי שלא יודע, שנינו עובדים בשיתוף פעולה, שנינו מנסים לסייע אחד לשני, להוציא את הדברים החוצה, בואו נספר לכם מאחורי הקלעים. יש בינינו חיבה ולמטרה ורצון לעבוד ולהביא לציבור את האמת. ואז ברוך קרא, מה הוא כתב בעצם?
שאם אין לך קלטות ופרסמת רק תמדילים, זה פייק ניוז, ככה הוא כותב. אמרתי לו, אז תסגרו את 12-13, אין לכם קלטות כמעט כלום מהחקירות של נתניהו, גיא פלג וגליקמן, והוא בעצמו. הכל היה תמלילים. וכן, אז בעצם ברוך קרא אמר היום, שהם ב-12-13 חבריהם כולם יחד פייק ניוז. אתה יודע מה משגע אותי? אתה יודע מה משגע אותי? שאלה אנשים, שכל הזמן כשאתה בא אליהם בתלונות, הוא אומר לך, מה קרה? חופש ביטוי, וצריך כמה שיותר שיגידו, וצריך חופש עיתונות מוחלט, וצריך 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 וצריך, שזה ברוך קרא, שזה בועז גולן, אז פתאום מבקרים ותוקפים, צבועים, נמאסתם. לא נמאסו, דווקא אני אוהב שיש את זה, יש לי מה לדבר. אתה יודע, יש מה, להראות את האמת, אתה יודע אם הכל יראה חד צדדי כמונו, אז אתה יודע, שיראו אותם, הכל בסדר. אני לא ראיתי אותך, אדון ברוך קרא, מצטט מהציטוטים שהבאתי כאן, ואתה מכיר את החומר, כי החומר הזה, הנה אני אספר לכם, אני הבאתי כאן את הציטוטים של שלומית ברנאה פרגו וניר חפץ. הם מכירים את הקלטת הזאת ב-12 ו-13. אתם יודעים איפה היא נמצאת? היא נמצאת בחקירה. אני קיבלתי, יוצאתי אותה מתוך חומרי החקירה. הם מכירים את החומר, אבל את זה הם לא יפרסמו, כי זה טוב לנתניהו. זה ברור שלא. זה הם לא יפרסמו. משהו מדהים, אם יש להם דבר כזה... הנה, אני מגלה, החומר הזה מתוך חומר החקירה, משם הבאתי את זה. נמצא ברשותם? בוודאי, הם מכירים את הכל. גיא פלג פרסם מהחומר הזה לפני שנה, כי אני שמעתי את זה בהקלטות פתאום. פרסם מהחומר, ראיתי את זה בתמלילים. פרסם את זה לפני כשנה או משהו מתוכו, אבל חלק אחר. הוא דילג על החלקים שאני פרסמתי, יש לו את החומר. אבל זה לא ברור שהם רודפים אחרי נתניהו, לא הבנתי, מה מפתיע פה? יש לו את החומר, אני אומר לכם, זה לא פרסם, אני אומר את זה בידיעה. אבל זה ברור שהם לא עיתונאים, נו באמת. לא הם עיתונאים, הם עושים... אני בעיניים לא פרסמים עיתונאים. וגם אני עיתונאים אג'נדה. זה לא אותו דבר. לא, לא משנה, אני לא נכנס לאחרים. אני רק אומר, כשמישהו מדבר עלינו, או על כנרת ברשת, שעושה עבודה, היא מקבלת, היא חוטפת, אני יודע בדיוק מה היא חוטפת, כי אני חוטף בדיוק כמוה. היא חוטפת מימין ומשמאל. וגם אני חוטף מימין ומשמאל, מכל מיני קוקויים כאלה שחושבים שהם יודעים יותר טוב מכולם, אבל לא נכנס לזה. ולכן אכפת לי ממה שהיא עוברת, ואני מדבר איתה על הדברים האלה. היא עושה עבודה נפלאה, ואנחנו כולנו נלחמים. ואתה יודע מה, גם גיא פלג עושה עבודה נפלאה, אני לא מסכים. רייטינג, לא, אתה לא מסכים, לא מסכים לך. כי עיתונאי לעיתונאי. זה שזה פייק, זה שהוא מביא סיפורים, הוא מביא סיפורים. אני מדבר על הרייטינג, לערוץ שלו הוא טוב לו, וזהו, בואו, חבר'ה. הרב אבישי, חשוב לסגור את פרשת השבוע, בואו נראה. פרשת פנחס, באמצע הפרשה אנחנו קוראים על קורבן התמיד. שניים ליום עולה תמיד, שבית המקדש היה קיים, היו מקריבים קורבנות, קורבן התמיד, בבוקר ובערב. מסביר מרן הרב קוק, שהיכולת של האדם להתמיד במעשיו, זה בעצם הדבר המושלם ביותר. שניים ליום עולה תמיד. כל יום ויום בבית המקדש היו מקריבים. כך גם האדם, שהוא לוקח על עצמו משימה, הדבר המשמעותי ביותר זה להיות שם באופן קבוע. אפשר לקחת משימה ולעשות אותה פעם אחת וזהו. אבל אפשר לקחת משימה לעשות אותה בצורה קבועה, זה הדבר המשמעותי ביותר. את זה אנחנו לומדים מקורבן התמיד, ואת זה ניקח גם לתשומת ליבנו. עושים דבר, מתמידים בו ומצליחים. שבת שלום. שבת שלום, הרב אבישי. כיף לשמוע תמיד את הדברים האלה, לסיים ככה עם דברי תורה. רגע לפני ההפסקה, רק נכתוב ש... מי כותב לי כאן? יוסי מיוחס. בועז, הואיל ואינך מתייחס למסרונים שלי, ברצוני רק לדעת אם זה מגיע אליך. אם מסרון זה מגיע אליך, הרי סימן כלשהו. עשיתי לך גם עכשיו ככה, וגם הנה פה עוד אחד כזה. מצטער, חברים, לא תמיד רואים את כל התגובות. בלייב, הנה איתמר, יעיד, עורך דין, כמה יש כאן שהגיעו היום? וואי, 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 וואי. כמה כתוב המספר? 4,652. אין מה לעשות, לא כולל פייסבוק, אז אין לנו מה לעשות, אנחנו לא יכולים לראות הכל. צר לי, ומדי פעם אנחנו ככה רואים, הנה נתנאל עכשיו מקפיץ לי שאני לא מתייחס. מה אני אעשה? אנחנו מדי פעם מה שמצליחים ומה שרואים, וזה מה שיפה, שאתם אף פעם לא יודעים מי יבוא בבא בתור. טוב, חברים, תודה באמת לכל מי שלקח איתנו חלק. עורך דין אילן ציון, תודה רבה. תודה. עורך דין איתמר בן, ותודה רבה. קצת לחבק את השוטרים, אני חושב, למרות הכל. בתקופת הקורונה זה חיבוק. מי שלא בסדר צריך לקבל בראש, אבל באמת עושים עבודה. קשה להיות שוטר, קשה להיות פקח, זה אותם דברים כאלה. אסכים איתך. ממש לפני הסיום, חברים, תודה לכל מי שצפה בנו, ותודה לכם, חיילי צה"ל, כמו כל יום חמישי, שאני מודה לכם מקרב לב, מכל עם ישראל, על העבודה הנפלאה שאתם עושים. שומרים עלינו בים, באוויר, ביבשה, מסביב לשעון.
אתכם זה לא משנה מה אמרו, לא אמרו, נגיף, לא נגיף, אתם שם בשביל לשמור עלינו. אז אנחנו כולנו מודים לכם כאן מערוץ 20-04-04. אתם פשוט מדהימים, הילדים של כולנו, השומרים של כולנו, אוהבים אתכם. זהו, תהיה לכולן שבת שלום, חברים יקרים, שבת נפלאה, שתהיה לכם שבת שקטה, שבת המלכה, רק בשורות טובות. אמן. לילה טוב, שבת שלום, מירושלים.